אז כמה מילים בעצם על מה זאת סיירת ההצלחה? מעולה, שאלה מעולה, כי אנחנו מדברים הרבה על המונח הזה. תראה, כמו בצבא, סיירת היא יחידה מובחרת. סיירת היא קבוצה של אנשים שמתאמנים להגיע למסוגלות מאוד גבוהה וביצועים מאוד גבוהים. בצבא זה מלחמה. בחיים העסקיים שלנו זה גם מלחמה. גם שם צריך להילחם. והסיירת היא בעצם קבוצת איכות שבה אנחנו מאמנים את היושבים בחדר, במסגרת סדנה, במסגרת מפגשים, כמחנה אימונים, להתאמן על עקרונות שבעיניי הם החשובים ביותר להצלחה אישית ועסקית של כל אחד. איזה כיף זה לקבל קיצור דרך, ממאמן ומנטור שעושה את זה 24 שנה לסוכני ביטוח, לקבל את התמצית המדויקת ביותר, מהי הנוסחה להצלחה שלך. רוב בני האדם, גם אלה שיצפו עכשיו בפודקאסט הזה, רוב בני האדם לא יזהו הזדמנות, גם אם היא עומדת להם מול העיניים. המצליחנים הם אלה שגם מזהים הזדמנות, וגם עושים מעשה. כי לראות אותה זה לא מספיק. יש פה הזדמנות. האם תעשו מעשה? זה כבר תלוי בכם.